משהו קצת אחר עכשיו, גלידה ובירה בטעם פלפל חריף. הם רק חלק מהמאכלים והמשקאות הייחודיים שמכנים בארץ מהירק הלוהט. אוריה אלקיים ביקר בעוטף ובצפון אצל החקלאים שמגדלים את הפלפלים הכי חריפים בארץ. שמע את הסיפורים המרגשים שמאחוריהם שעלולים להביא לדמעות. כל מה שאתם רואים בעיניים זה הכל הידיים שלי, אין אצלי בעלי מקצוע. אתה בנית הכל, נכון? הכל בידיים שלי. אין לי גם פועלים, אני עובד ממש, אני כמו נרקומן של עבודה. אני חייב בגלל מה שקרה, למרות שהחלמתי הרבה, אבל עדיין אני חייב להיות כל הזמן בתעסוקה, אתה לא תראה אותי יושב. כן. היום שלי מתחיל ב-5 בבוקר עד 12 בלילה, אני כמו כל הזמן ככה. אילו היה חוק נגד חריף מוגזם, יאיר דינר היה המבוקש מספר 1. ב10 אצבעות הוא בנה את החממות שלו במושב פריגן, ובהן צומחים בנחת הפלפלים החריפים בעולם. אתה ב-6 בבוקר ביום שבת 7 באוקטובר ער? אני כמו כל עם ישראל ב-6:15, יש לנו כיפת ברזל ממש על הגדר. 6:15 היא פשוט נכנסה לעמוק בלי הפסקה. ועובר דקה בדיוק, והודעה מהרבש"ץ של היישוב, מחבלים ביישוב, כן, לא התראה למחבלים, מחבלים ביישוב, נא להיסגר בבתים. כיתת כוננות ביישוב הזה מאוד קטנה, הם הצליחו איכשהו קצת לעכב אותם, ואז באו אנשים גיבורים מהיישוב שלומית לעזור לנו, ולצערנו נהרגו פה 4 מהם. איבדתי אין ספור חברים ולקוחות וחברים של הילדים, והיה נראה לי בלתי אפשרי להמשיך להתעסק בפלפלים שכל כך הרבה אנשים מתים, והחלטתי על דעת עצמי לסגור את המים, כי זה ממש לא עניין אותי. יש סולם שנקרא סולם סקוביל, זה על שם המדען שבעצם המציא את השיטה, ובדק כמה טיפות מים מתוקים צריך על מנת שלא להרגיש את החריפות. אז יש לנו את הפלפל של הסופר שאנחנו מכירים, הירוק שיכול להגיע ל10,000 סקוביל, יש לנו את הפלפל התאילנדי שפה כבר רוב האנשים נופלים בו, זה 80,000 סקוביל, ואני מגדל היום את הקרוליינה ריפר שיכול להגיע ל2,300,000. אתה אוכל את הדברים האלה? אני בהחלט אחד המשוגעים שיש, אבל אני לא אגיד כמובן שזה לא חריף לי, זה חריף, אבל אני עומד בזה יפה. מראה דוגמה, באמת שואלים אותי, אתה לא מפחד לגעת בפלפל? אז הנה, אני תמיד מראה, אני לוקח פלפל, שם בעיניים. לא חריף, אבל אם אני אעשה את הפעולה הזאת והוא היה חתוך או פצוע, אז כנראה שעכשיו הייתי סובל ברמות, אז רק אם הוא נפתח... כי גם הוא בקטנה ל50,000. כן, לא משנה, עדיין, קודם כל יש לי כבוד לכל פלפל, לא משנה כמה הוא חריף או לא, כל פלפל הוא מיוחד בפני עצמו. אבל גם בה אין לך כבוד. לא, שום פנים ואופן. הבנרו, הוא עד לפני 10 שנים היה שיאן העולם. כל הזמן מחפשים ליצור את הפלפל היותר חריף. הקרוליינה לפני חצי שנה הכי חריף בעולם, עכשיו הוא המציא את הפפר אקס, הוא 2,690,000 סקוביל. אתה חולם בלילה על פלפלים? אני בכלל, אני חי חריף 24/7. גם בגן העדן של עמק יזרעאל למישהו היה דחוף לפתוח סניף של הגיהינום. שלום, שלום. בוקר טוב. באת לסבול? באתי לסבול? כן. זה המקום של הסבל. אלון. שלום, מה שלומכם? יגאל. בסדר גמור. מה אתה אומר? טרנידד וייפר קרמל או 7 פוט לוסי? טרנידד. זה אחד הפלפלים הכי מוצלחים שלנו. כאילו, כולם אני אוהב, אבל זה... כולם היו בניי. מה משותף לפלפלים מול המשטרה?
לא יודע אם יש משותף. צריך להיות אנשים עם פלפל כדי להיות במשטרה. היום אתה יכול להיות קצין בילוש, מחר להיות קצין סוכנים, ומחרתיים להיות... אתה מתחיל את הבוקר, אתה לא יודע איך הוא מסתיים. הדומם בחריף זה שאתה כל פעם זן חדש, וכל פעם אתה מנסה למצוא איזשהו מוצר חדש, וזה כל הזמן, זה מאתגר. זה ריבת הבנרו עם אוכמניות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. היא מדהימה, היא מדהימה. עכשיו אנחנו נעבור לשלב הבא. זה קצת יותר קשוח, טיפה יותר קשוח. זה נקרא אמבנרו. הוא קצת יותר חריף. תכף הוא יחזור לנשום. לא חריף כל כך, בסדר. אל תעלב אבל מכל האירוע. לא. בסדר. התחלתי כבלש, אחר כך הייתי בהדרכה בבית ספר לבילוש שנה, ואחרי זה יצאתי לקורס קצינים. הייתי קצין סוכנים, קצין הלבנת הון וקצין סיגנט, האזנת סתר, ובסוף סיימתי בנצרת, שוב פעם סגרתי מעגל ויצאתי לפנסיה. איזה דרגה סיימת? רב פקד. מכובד. מכובד, כן. אם היית ממשיך במשטרה, לאן היית מגיע? לא הייתי מגיע ולא הייתי רוצה להמשיך. החריף, הפלפלים, זו בעצם בריחה ממשהו? יכול להיות, אני לא ניתחתי את זה אף פעם, אבל אני זוכר את כל הגופות שראיתי, מהפיגועים ומהיחידת צוללים שאתה מוצא את מישהו שטבע, ומאבא שרצח את הבן שלו והתאבד. אתה זוכר אחד-אחד, אבל כשאני מגיע לפה זה פשוט מרגיע, אני לא חושב על כלום. נהנה מכל שנייה וטוב לי זה. זה לזכרו של האחיין שלי, האהוב כפיר דינר, שנהרג בתאונת דרכים. בעצם כשהוא נהרג, אני פשוט מתתי איתו. נהייתי זומבי, קם בבוקר, עושה מה שחייב לעשות, מגיע הערב 2 כדורי שינה, הולך לישון, 0 תקשור עם העולם. לקחתי את זה מאוד מאוד קשה. ושנה אחרי זה הבן שלי הכיר לי את הקבוצת פייסבוק של חריף, וזה פשוט משך אותי לבפנים, ואפשר להגיד שמזה התחיל כל הדבר הזה. זה הפעם הראשונה בקעקוע שהוא הגיע לאות הראשונה של כפיר. 20 שנה יצאו החוצה. מצאתי את עצמי, אני והמקעקע בוכים. גם המקעקע הזה באמת הצליח לשחרר ממני מועקה מאוד מאוד גדולה. עכשיו אני לוקח אתכם לחממה ששם גודלים רק הפלפלים המאוד מאוד מסוכנים. יש לנו את הקרוליינה ריפר, השוקולד. זה לא באמת משהו מתוק וחמוד במקרה הזה. מה זה כן? רע. זה חריפות כאילו של... השטן בהתגלמותו? כן. חד משמעי, יש לו קבלות על זה. יש לנו עקרב לבן. אתם רואים את העוקץ, הוא אומר שזה הולך לעקוץ. כמה יש בו? זה הסימן. זה כל הפלפלים פה, זה 1.5 מיליון ומעלה. אומרים על החריף שזה לא טעם, זה בעצם גבייה. אבל זה לא נכון, זה לא גבייה פיזית כמו אש, זה תחושה כמו של גבייה. אין שום מחקר שאומר שהדבר הזה מזיק, ההפך, החריף נכנס המון היום לרפואה, ואני מאמין שעוד יעשה פלאים בכל מה שקשור לרפואה. טוב, אז אני אגיד לכם, אני יודע איך אני נכנס לאירוע, השאלה איך אני יוצא. אתה זה שהולך להישרף. מומלץ להתחיל מהפחות חריפים, קודם כל הכל חריף. זה לא חריף של סופר כמובן. למה אתה חושש? למה אתה כזה חושש? צריך לגבול בנדיבות. ככה טוב לב. די. זה עולה בדילי כמובן, כמו שאתה שם לב. ניתן לו איזה 2-3 רגעים.
נראה אם הוא באמת, אני עדיין חושב ככה. תגידו, יש מים? יש לו את המבט בעיניים. שהוא קולט ועשה טעות. מאוד טעים. תענוג לי רבותיי, יש לי קיבה מנרוסטה. ואת חגית? מה איתי? ואיפה החריף פוגש אותך ביום יום? באוכל, לא במקום. אני אראה לך. ויש לי כאן אבקה סופר חריפה. קרוליינה? כן, במקרה הזה כן. הדבר הזה מציל אם אתה מגיע למקום שאין בו חריף, אז זה בהחלט הצלה. באמת? בהחלט. אני חייב לומר לכם, מחילה, אבל לא חריף לי. לא חריף? לא חריף לי. תאכל עוד. וואי, תענוג, אני ממש עשה לי טוב. איזה כיף. חריף זה נשמה. קיבלת אותי לאירוע? אתה משתפר. אוריה, כן. גלגל האומץ. זה מהכי פחות חריף כן. עד לזה האחרון. VV7, סקורפיון. אוקיי, וצריך הכל בחוויה הזאת? אתה תגיד מתי אתה רוצה להפסיק. תתכבד. הלאה? כן. אבקת צ'יפוטלה. אוקיי. מעושן. צ'יפוטלה זה חלפינו מעושן. יוצא דופן. זה למרק קלה. אתה מוסיף את הגרוס למרק. עכשיו אתה אומר, האירוע המסלים. כן. קצת... חריף טעים כזה. זאת אומרת, זה לא חריף. קצת פירותי קצת. אוקיי, את הפירותי אני לא... שמע, אני לא פוחד ממך. ככה. אתה תבחר. לא, תניח לי מה שאתה רוצה. המראה שלו סתני. הפלפל הנבחר ברמת חריפות של כ1.5 מיליון בסולם סקוביל. שמו בישראל אפוקליפסה שוקולד, זה בדיוק כמו שזה נשמע, רק בלי השוקולד. יש לו ארומה נעימה. נכון? טעם אחר. אל תדבר איתי על נעים. עזוב. בסדר, עד כאן, נכון? תענוג. מגיע או עוד לא הגיע? לוקח לו זמן. הוא הגיע. כיף לשמוע. עוד לא הגיע? עוד לא. בכלל לא חריף, מתוק. מתקתק. רבי שמעון בר יוחאי. אתה הכל במכה. מה עשיתי עכשיו? תאכל בורקס.